צהריים טובים חברים, כיף לראות את כולם וכיף לראות פנים מוכרות. אז ככה כפי שהוצגתי באופן חלקי, אני ככה אספר קצת על עצמי, אז למי שלא מכיר אותי, הדס, תמא בן אברהם, בהכשרתי גם עורכת דין, אבל גם בתחום הפיננסים והסייבר, ואני רוצה... ככה לספר לכם קצת על המקום שאתם נמצאים בו ומה האירוע הזה שאנחנו ככה עושים, שהוא אירוע של נשים בסייבר. אז קודם כל האירוע הזה הוא חלק מסנונית ראשונה שאנחנו עושים במסגרת המכון שאנחנו מקימים בימים אלה, מכון לניהול סיכוני סייבר. וככה יש לכם עכשיו על המסך, רק שנייה, עוד רגע יהיה לכם. אז תנו לי קצת לספר, אנחנו באירוע השקה של מכון לניהול סיכוני סייבר ואני ככה קצת רוצה לספר לכם מאיפה הכל התחיל ואיך ככה הדברים התגלגלו. אז לפני שחזרתי לקריה האקדמית אונו ולחיי באקדמיה, הייתי קצינה ביחידת להב 433 וחלק מהדברים שככה ראיתי לנגד עדיי זה פער מאוד מאוד משמעותי בין היכולת הטכנולוגית, השימוש בכלים לבין הרגולציה. אני לא צריכה לספר לכם שהמרחק שיש בין עולם המשפט, הרגולציה, הנהלים, לבין החלק של אה, להשתמש בכלים הללו, הוא פער מאוד מאוד גדול, שלא בטוח שניתן לצמצם אותו לגמרי, אבל בהחלט נדרש לדון בו, וכיום אין גוף שעושה בדיוק את הדבר הזה, ולשם כך אנחנו מקימים את המכון, על מנת לגעת בשלושת הנקודות של שימוש, ברוכים הבאים למצטרפים, אפשר לחשב בזריזות, שימוש, סמכות והתאמת התכנים. הפער הזה דורש התערבות של גוף אקדמי, שיבוא וייתן איזושהי הנחיה ואיזושהי גושפנקה. אז המכון שלנו הולך להוות גוף מקצועי שהמטרה שלו היא למעשה לבוא ולהיות האוטוריטה שתניח ניירות עמדה. למקבלי ההחלטות בהיבטים של רגולציה והתוויית מדיניות בשיתוף פעולה בין האקדמיה ועמוק עמוק עם התעשייה ולכן שותפים במכון הזה זה גופים בתעשייה והלשכה היא חלק מאותם השותפים. מעבר לפער הזה שככה ראינו והרגשנו את הצורך לענות עליו באמצעות הקמת המכון יש פער נוסף, שככה ראינו בקריה האקדמית, והוא למעשה פער בין, ואני מניחה שכולכם פה ככה בתעשייה, בתחום הניהול או בתחום הטכנולוגיה, מכירים את זה מקרוב, הוא פער שפה. פער השפה הזה הוא בין אנשי הטכנולוגיה לבין אנשי הניהול שלא תמיד מדברים את אותה השפה ולא תמיד יודעים להנגיש את הצורך ואת הידע בצורה הנכונה, ובדיוק בשביל הדבר הזה פתחנו כאן בקריה האקדמית תואר ייחודי, ראשון מסוגו. שהוא תואר שני בהתמחות סייבר סקיוריטי ופורנזיקה, וחלק מהסגל המובחר שלנו נמצא כאן, ואפילו נמצא כאן, נמצאים כאן ראשי התוכנית, ואחד מהם חוגג יום הולדת, אז בהזדמנות זו אנחנו גם נגיד לך מזל טוב. <אז> <אז> הקריה האקדמית, אם אתם ככה לא מכירים, מכללה גדולה בישראל, אנחנו כבר עם... חמישה קמפוסים, בקרוב מאוד, בחודש יולי הקרוב נעבור לקמפוס החדש שלנו. עשרים אלף סטודנטים, מסלולי לימוד מאוד מאוד רחבים וגדולים, והחזון והיעד שלנו הוא להיכנס לתחום הטכנולוגיה בצורה משמעותית ורצינית יותר, ולכן אנחנו עמלים על הקמת זרוע טכנולוגית, שהמסלול הזה הוא היה סנונית אחת, מעבר אליו יש לנו תואר במערכות מידע, תואר במדעי המחשב, ועוד תארים רבים נוספים שנמצאים בהליכי אישור, כך שבקרוב מאוד אתם תפגשו את הבוגרים שלנו בתוך התעשייה, אתם תפגשו אותם, כמנהלים וכאותם האנשים שבדיוק ידעו לדבר את השפה הזאת ולתת את הקשר בין האנשים שנדרשים לכם. אז אנחנו ככה נהיה על כל הרצף של המקצועות הטכנולוגיים. זרוע טכנולוגית מאוד משמעותית, שמלווה מצד אחד במרצים הכי טובים בישראל, ואנחנו לא צריכים להגיד את זה, את זה אומרים עלינו כבר שש שנים ברציפות הסטודנטים בעצמם. ומהצד השני, המוסד שנותן איזושהי... מחקר וגושפנקה אקדמית, וזה בדיוק הזרוע של המכון. אז אנחנו רואים פה שני דברים מאוד מאוד גדולים שמתפתחים פה, ואני מאוד אשמח שאתם תהיו חלק מתוך העשייה הזאת, וחלק מהעשייה שלנו גם במכון. יש לכם את הכול, אתם יכולים לסרוק ותקבלו מאיתנו חומרים מקצועיים. בהמשך ההרצאה שלי, אני גם מדבר על נשים, ואני חושבת שהילל הולך להציג לנו בצורה מאוד יפה את הפער הזה שיש לנו בתחום שלנו, בתחום הטכנולוגיה. לנשים, אני חושבת שאנחנו פה במדגם ממש לא מייצג באירוע לקהל הנשי הרב שיושב כאן. ולכך אני גם אתייחס איפשהו בהרצאה שלי, כי אני חושבת שלנו, אנשים, יש משהו מאוד מאוד מיוחד לתת, ואנחנו צריכים להיות פה יותר. אז הלל, אני אעביר את השרביט אליך לטובת ה... שתספר לנו קצת על הפער הזה קצת יותר, ושנבין למה צריך אותנו גם יותר.